זכות לבוא למושב חזון. חשבתי שיש את השם הזה רק באליאס, עכשיו אני רואה שזה מושב אמיתי. בעזרת השם, אני אתחיל עם סיפור ומשם נבין איזה משהו חשוב לחיים שלנו. בואו ננסה להבין. לפני 8 שנים קיבלתי טלפון בבוקר בסוף חודש סיוון, לפני ראש חודש תמוז. שלום, מדברים מכלא אופק. שמעתם על כלא אופק? זה כלא של נוער. כלא של נוער נמצא בתל מונד בכלא העדרים. אני מכיר את זה טוב, כי מנתניה בדרך כלל אתה מסיים י' י"א י"ב, ואז זה כלא אופק, זה כמו סמינר. אז ברוך השם, קשרו אליי ושאלו אותי אם אני מעוניין להגיע לכלא. אמרתי להם, לא, אני כבר נשוי, הגעתי לכלא מזמן. אמרו לי, אולי בכל זאת, זיכוי רבים. אמרתי להם, לא כל כך מסתדר. אמרו לי, מצווה יהיה לך שכר לעולם הבא. אמרתי, תשאירו את ההתגזזויות לי. למחרת ב7:15 בבוקר אני מקבל טלפון, שלום, שלום, מדברים מכלא אופק. היה נשמע לי מוכר. אמרתי להם, כן, מה אני יכול לעזור? אתה רוצה להגיע לכלא? אמרתי להם, לא, אולי בכל זאת. אמרתי, שלילי. מצווה גדולה עולם הבא. אמרתי להם, תשאירו את זה לי. ואז בסוף סיימתי ואמרתי, אם אתם יכולים להיות מתואמים עם עצמכם, אם אתם יכולים להיות מתואמים עם עצמכם, כי כבר התקשרו אליי אתמול מהכלא. אז הכל מעבר לקו אומר לי, מי להיות מתואם? אני התקשרתי גם אתמול. שאלתי אותו, אז למה התקשרת שוב פעם היום? הוא אמר, כי חשבתי שאולי תשנה את דעתך. הבנתי שיש לי פה עסק עם דיבוק, וזה לא פשוט. ביום ראשון שאחרי, לא צריך, תמיך טיפה. ביום ראשון שאחרי, קיבלתי שוב טלפון. הפעם אני מזהה את 4 ספרות האחרונות, אני כבר עונה ואומר, שלום כלא אופק, אני לא יכול להגיע, אני יודע שזה מצווה, תשאירו את זה לי. הוא צוחק, והוא לא מבין את הרמז, ושואל אותי, אז מתי אתה מגיע? הבנתי שזה לא הולך להיגמר, אז אמרתי לו, בראש חודש אלול. הוא אומר, רשמתי. שבוע לפני חודש אלול אני מקבל טלפון מהכלא, שלום, אמרתי, אני זוכר, ראש חודש אלול. רק אני מבקש בקשה אחת, כשאני מגיע למקומות של נוער, אני מגיע עם גיטרה. יש סיכוי שאני אגיע עם הגיטרה, אמרו לי, צריך אישור של מפקד הכלא. הייתי בטוח שזה לוקח 5 דקות, זה לקח 3 ימים, פחדו שאני מבריח שם חומרים שמבדילים בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, ובין המשביל לששת ימי המעשה, כל מיני חומרות בהבדלה. אחרי 3 ימים הגיע אישור ממפקד הכלא, ואישרו לי להגיע עם גיטרה. אני מגיע לשער של הכלא, והייתי בטוח שזה נחמד, קבלים אותך יפה, לוקחים לך את המפתחות של הבית, את התעודת זהות, חוץ מהחשבונות בארנונה ובחשמל, לוקחים לך הכל, רק תנ"ך משאירים לך, ואני נכנס פנימה. הצמידו לי מישהו מטעם הכלא, שכל הדרך אמר לי, תקשיב טוב הרב רובין, הם לא הולכים להקשיב לך, קח את הנוער הכי קשה שאי פעם טיפלת בו, -30, זה הנוער כאן. הם לא יכולים לראות סטורי של 15 שניות בלי לקחת 40 מיליגרם אטנט. זה חבר'ה נוראים. אם החברה שמה אותם בכלא, סימן שהחברה התייאשה מהם. אחרי שאני מנסה להילחם על כבודי האבוד, ואני מבין שאני הולך לקראת מצב לא טוב, שאני הולך לחטוף מסדר בזיונות, אני שואל אותו שאלה אחת רק, מי הזמין את ההרצאה? הוא אמר לי, אני. אמרתי לו, אפשר לדעת למה הזמנת אותי? הוא אמר לי בקול מאוד קר, שאני אסביר מה זה קול קר, פעם ראיתם את חבר'ה קדישה מבקשים מחילה מהנפטר? בשמנו ושם קדישה בלב נשבר. זה לא שהלב נשבר, אם היה לב כנראה שהוא היה נשבר, אבל ברוך השם שהוא במקפיא. הוא אומר לי, תקשיב, הוא אומר לו, אפשר לדעת למה הזמנת אותי לכאן? הוא אמר, בטח, אתה היחיד שהסכמת לבוא בחינם. אחת המחמאות הכי רציניות שקיבלתי בחיים, ניסיתי להציל את כבודי האבוד ואמרתי לו, זאת אומרת לא מצאת תאילנדי יותר טוב מני? אמר לי לא, תאילנדי 600 שקלים, אתה בחינם. טוב, הבנתי שאני מי לדבר, הצמידו לי סוהר דרוזי, שאמר לכל הסרם שהולך להיות, צריכה להעלד, שכנצור, וסוהרת ישראלית שהייתה נשמעת אחלה גבר, היה לה קול כזה לא משתמע לשתי פנים מה היא בחרה בחיים שלה. היה לה קול מאוד אדיר, עוצמתי וחודר, היה נראה שהאסירים מאוד פחדו ממנה, והכניסו את כולם למועדון של הכלא.
אני רוצה לתת לכם הסבר כמה חשוב להכיר מי הקהל שאתה מדבר איתו. אני באתי עם גיטרה, אני אחלק לכם את עם ישראל לשתי קטגוריות ולשתי סוגי כלי נגינה, ואתם תגידו לי איזה סוג שייך לכל חתך. יש גיטרה קלאסית ויש דרבוקה, יש ערסים ויש פריקים. מה המשותף לארס ולטנק? שניהם לא זזים בלי שרשרת. עכשיו שים לב טוב, יש גיטרה, יש דרבוקה, יש ערסים, יש פריקים. למי היית משייך גיטרה, למי היית משייך דרבוקה? דרבוקה למי? ערסים, כל סוף שבוע באופן קבוע, חבר'ה נפגשים, אופר מפורש, נכון? יש גם זוהר כזה, ויש דברים נסתרים. זוהר ארגוב, אז הנה, מדהים, מדהים. יש שם איזה פשט של חיים משה, אבל עכשיו תקשיב טוב. למי היית נותן גיטרה? פריקים. מי לדעתך האוכלוסייה שנמצאת בכלא? ומה אני באתי? עם גיטרה. תבין, איך שהוצאתי את הגיטרה, אני קולט את כולם מתפקים, מכירים את המדריכי טיולים החנונים האלה שמוצאים גיטרה, הרוח נשר הצטרפו אליי. הייתי נראה ככה, והם היו על הרצפה, מה זה על הרצפה? כאילו, לא יכול להיות יותר טוב מזה להתחיל את ראש חודש אלול, גם פינגווין, גם אבא, גם בא עם גיטרה, מה הוא חושב לעצמו? זה השלב שאני נשבר ומתחיל לדבר עם אלוקים, ואמרתי אלוקים, באתי לפה לשמח את הילדים שלך. תאילנדיה לוקח לך 600 שקלים, אני באתי בחינם. תן לי לגעת להם בלב. אמרתי איך אני עושה את זה, ניסיתי לחשוב על משהו מחוץ לקופסה, ואמרתי להם חבר'ה, באתי לשאול פה שאלה אחת, קבל תשובה אחת ואני הולך. זה נשמע מעניין, בן אדם בא עד הכלא לשאול שאלה מעניין, מה השאלה שהוא רוצה לשאול, והתשובה שנמצא דווקא בין כותלי בית הכלא. דבר נוסף, זה גם מעודד תשובה לשאלה אחת, כי כנראה אפשר להתפטר מהנודקה הלא נורמלי הזה, שבא עם גיטרה לכלא, תוך דקה. אז החבר'ה היו דרוכים, אמרו צ'אל. יש לי כלל שאני משתדל תמיד ללמוד כל כלי או כל מודל אופנה שיוצא, אני משתדל ללמוד אותו בעל פה, למשל הר זדר, 1100 הר זדר, 900 סמ"ק אני צריך לדעת. אם יש BMW Z3 או Z4 או יש X7, אז אני חייב לדעת. למה? כי בסוף זה עוזר לך, מוטוקרוס, שתי פעימות, הסורון המקביל, אני צריך לדעת. למה? כי זה דברים שעוזרים. בזמנו, לפני 8 שנים, מי שזוכר, הרכב של הצעירים הכי טוב היה, BMW Z3 קבריולט. Z3, יודעים מה זה קבריולט? יודעים? ענף קמין הזה שאפשר לעשות ברכת הלבנה מתוך האוטו בלי לצאת. זה הרעיון. אמרתי להם, תקשיבו, אתה נוסע אחי ב-BMW Z3 קבריולט, המשודכת שלך או החברה שלך על ידך, טרנס מתנגן ברקע, טרנס זה מוזיקה מאוד עמוקה של בית, פזמון, יש שם אקרוסטיכון, יש שם, כן, אתה עם איזה סיגריה לא נכנס מסוג המילוי, בא לך איזה מישהו זורק לך שקית אשפה למושב האחורי, מה אתה עושה לו? ניתן שם דקה דומיה, אתה קולט כאילו, בן אדם, יהיה על ידו, טרנס, שיא הכיף, שיא הדמיון, זרקו לו שקית אשפה, דקה דומיה, קם המקובל הראשי של הכלא, ידעתי שהוא המקובל הראשי, היה נראה שאמא שלו יהודיה או אבא שלו קרנף, הוא היה ענק כזה, הסתכל עליי בתוך העיניים ואמר לי, ככה עשה לו? בהתחלה פחדתי, ראיתי את הסוהר הדרוזי ולא נרגעתי, כששמעתי את הסוהרת הישראלית ממש הרגיע אותי, ולא פחדתי ואמרתי, ככה עשה לו. שתי השמשים שלו קמו מהצדדים ואמרו לי, לא, ככה עשה לו. בחיים לא ידעתי שיש כל כך הרבה שיטות להוציא לאדם את הנשמה מהשורש, מזכיר לי שפעם איזו אישה ניגשה לרב, אמרה לו, רבנו תברך אותי לזיווג, מעבר הגון, משורש נשמתי. הוא אמר, זיווג הגון אני מבין, אבל למה משורש נשמתך? היא אמרה לו, כי הקודם שלי הוציא לי את הנשמה מהשורש. אז בחיים לא ידעתי שיש כל כך הרבה שיטות להוציא לבן אדם את הנשמה, אישה ידעת להוציא את הנשמה, כן, יש איזה חבר שלי שהלך פעם לקניון, אז הוא ראה זוג אחרי 35 שנים הולכים יד ביד, אז אשלה אמרה לו, אתה רואה, כשמשקיעים בזוגיות ונותנים וקונים, ויש מילים טובות, תראה 35 שנים אחרי כמו זוג צעיר, אחד לך להתאפק, ניגש, אמר לו, תגיד לי, מה הסוד שלך? אמר לו, אח שלי, אם אני משחרר לה את היד, היא הולכת לקנות דברים. לא, תקשיב טוב, יש לי חבר שאמר לי, תקשיב, היד של אשתי לוהטת, אמרתי לו, מה הכוונה? הוא אומר, שים כסף, תראה איך הוא נשרף.
על כל פנים, עכשיו תסתכל טוב. אמרתי לה, אחד אמר, דופק לו את הראש על המדרכה, הפתרון הכי יפה שהיה שם, זה אני שם לו סופר 7 על השפתיים, מדביק אותו לאגזוז, נותן פול גז עד שהוא מתפוצץ. כאילו, זה היה הרעיונות, מאוד יצירתיים, אגב, אנשים מאוד חמודים. אמרתי להם, תנו לי דוגמה אחת, לא רק שאתה לא כועס עליו, אתה גם יורד מהאוטו ואומר לו תודה רבה אחי. אמרו לי, אין מצב כזה. אמרתי להם, יש, אם אתה המשאית של ההשפעה. אם אתה המשאית של הזבל, לא רק שאתה לא כועס, כשאומרים לך שאתה לא בסדר, אתה אומר תודה רבה אחי, תקדם איתי לעוד בניין. אמרתי להם, תראו, הזמינו אותי לדבר איתם על חודש אלול. אני לא באתי לדבר על אלול, במובן של אלול, יש אני לדודי ודודי לי, בדרך כלל כשמדברים על אלול, מדברים על השם יתברך, על הדודי, כמעט אף אחד לא מדבר על האני. כל בוקר אנחנו מתחילים את התפילה, מודה אני לפניך מלך חי וקיים. מי זה מודה? האדם המודה. מי זה לפניך? אלוקים. אז למה צריך להגיד אני? לא ברור שמודה, אז מי מודה? מודה לפניך, למה אני? התשובה היא, כשאתה מודה לפני השם, אתה צריך לדעת לאן האני שלך שייך. האם האני שלך שייך למשאית השפעה, ואז ממילא אין לך שום מקצה שיפורים, או שהאני שלך שייך לרכב יוקרה, וזה בידיים שלך. אתה צריך לדעת לאן אתה משייך את עצמך. עכשיו, זה באמת דבר קריטי לגבי כל החיים של האדם. אתם יודעים שאין אפשרות, או הרבה אפשרויות לאדם, לראות את עצמו מהצד. תנסה לחשוב רגע, פעם ראית את עצמך מחוץ לעצמך? כשאדם נפטר, או במוות קליני, אז הנשמה מרחפת מעל הגוף. אבל שאתה תראה את עצמך מהצד, זה לא קורה. אני טוען שכן האדם רואה את עצמו, אבל במצבים אחרים. אתם יודעים כמה הערות בן אדם מקבל מגיל 0 עד גיל 18 בכל העולם? נע בין 130,000 ל-148,000 הערות לא בונות. זאת אומרת שאמרו לך עצלן, טיפש, אתה לא מצליח, אתה לא יודע, אתה לא רוצה, אתה... 148,000 הערות. כשאני רואה את עצמי מהצד, יש לי כף זכות על עצמי. כשמבוגר אומר לילד שהוא לא מוצלח, זה בונה לילד תקרת זכוכית, בונה לו מגבלות. ולמה? כי המבוגר יותר גדול מהילד, אז הוא יותר חזק ממני, יותר חכם ממני. ואם הוא אמר שאני טיפש, אז כנראה שהוא יודע מה הוא אומר. זאת אומרת שהרבה פעמים הייחוס שלנו לזה שאנחנו לא מוצלחים בחיים, זה לא בגלל שאין לנו יכולות, זה בגלל שאנחנו לא מאמינים ביכולות שלנו. אדם שלא יודע למקם את היכולות שלו במקום הנכון, הוא בן אדם שנמצא בבעיה. אם אני אקח זבוב ודבורה, זבוב ודבורה יצאו למטס בבוקר. יש פה זבובים במושב חזון? אני יודע, הייתי פה פעם בצימר, או באיזה משפחה, טריפולטאית במקרה, איזה צירוף מקרים פה ביישוב הזה. וזה נראה כמו ותיקים בנתניה פה, זה כאילו צריך לעשות גשר כזה שמחבר. רק יש פה גם, מדברים בגש, אוכלים בזין פה? אוכלים בזין? זה שפכטל אמריקאי, אתה יודע שכשאני יצאתי מהבטן קודם כל ניסיתי להוריד את הדבר הזה, זה משהו נורא. אני דו צדדי וגם הילדים שלי גזע ארי. אשתי במקור היא טריפולטאית דו צדדית גם כמוני, אבל עם תעודת זהות כתומה. הבאתי אותה מאזור ממש מעוז של טריפולטאים, וזה עד היום שם, ברוך השם, הילדים שלי גם יצאו חצי מוסלמים. עכשיו תקשיב טוב, שים לב טוב, אמר איזה טריפולטאי אחד ששפשף בקבוק, שיהיה לפי המושב של יוזטה, יצא לו שט קספר כזה, אמר לו צ'אצ'ו יש לך 3 משאלות, מה המשאלה הראשונה? אמר לו צ'אצ'ו רוצה סובארו, אמר לו צ'אצ'ו קיבלת סובארו, מה המשאלה השנייה? אמר לו סובארו, אמר לו אבל יש לך, מה אתה רוצה? הבנתי, סליחה, סובארו קיבלת, אמר לו מה המשאלה השלישית? אמר לו צ'אצ'ו רוצה סובארו, אמר לו צ'אצ'ו קיבלת סובארו, אפשר לשאול מה תעשה עם 3 סובארו? אמר לו צ'אצ'ו מוכר את 3 סובארו, קונה ב-BMW. טוב, על כל פנים, עכשיו תקשיב טוב, שים לב טוב, זבוב ודבורה, דבורה, יש פה, המגבעת שלי מסתירה לכם? זה לא נעים. טוב, תקשיבו טוב, זבוב ודבורה יצאו למטס בבוקר. כמובן, שומרים נגיעה, חלילה לא רוצה לדרדר אף אחד, זבוב ודבורה, יצאו למסע. בערב הם חוזרים למושב חזון. איפה זבובים? חוזרים למושב. דבורה חוזרת לאן? למושב. יופי. הגיעו למושב.
שאל את הזבוב איך העולם. מה הזבוב אומר לך? העולם זה ואם הוא ארץ בכלל זה והשפעה. שאל את הדבורה איך העולם? דבש ופרחים. מה האמת? האמת שבעולם יש דבש ופרחים ובעולם יש השפעה. זה לא עניין של מציאות, זה עניין של הסתכלות. אתה בוחר איך לראות את העולם. החיים שלך יקבעו לא על פי הנתונים שלהם, אלא על פי איך אתה בוחר לנתח אותם. האלוקים קובע את המצב, ואתה יכול לקבוע רק את מצב הרוח. שום דבר אחר אתה לא יכול לקבוע. הכל הוא מציאות נתונה. לך יש אפשרות רק לקבוע מה יהיה מצב הרוח. איך אתה מנתח? האם העולם הוא פרחים, או העולם הוא חתיכת השפעה גדולה? וזה עניין של בחירה. ממציא הנורה החשמלית, קראו לו תומסל ואדיסון. הוא המציא את הנורה החשמלית בשנת 1914. וכשהוא המציא את הנורה החשמלית, אז הוא ניסה אלפי חוטי להט, עד שהוא מצא את החוט להט המקורי, הוא עשה הרבה ניסויים, הוא היה בן אדם עני גם. ואז שאלו אותו פעם אחת, תגיד לי, איך זה שלא התייאשת, איך זה שלא נשברת, איך זה שהצלחת להמשיך, למרות אלפי הכישלונות שהיו לך? אמר תומסל ואדיסון, פשוט מאוד, מעולם לא נכשלתי. אמרו לו, מה זה מעולם לא נכשלת? הוא אמר, אני מעולם לא נכשלתי, אני סך הכל שללתי 6,000 אפשרויות שלא עובדות. שמת לב איך הוא בחר להסתכל? הוא לא ראה את זה ככישלון, הוא ראה את זה כמציאות של שלילת אופציות שלא עובדות. עכשיו תוכל להבין את ההמשך, כשעשו לתומסל ואדיסון, ממציא הנורה החשמלית ועוד הרבה המצאות חשובות, עשו לו חיים שכאלה, איזשהו רעיון, אמרו לו, תומאס, תגיד, איך זה שאתה מצליח כל כך? מה הייתה נקודת המפנה בחיים שלך, שגרמה לך לפרוץ ולהגיע כל כך רחוק? תומאס אמר להם פשוט מאוד, יום אחד אמא שלי מקבלת מכתב, אני נכנס הביתה ורואה את אמא בוכה, אני שואל את אמא למה את בוכה? היא אומרת לי, תקשיב תומאס, אני לא בוכה מעצבות, אני בוכה מהתרגשות, קיבלתי פה מכתב מהמנהל שלך, ואני רוצה שאתה תשמע אותו בעצמך. אמא לוקחת את המכתב וקוראת ואומרת, להורי התלמיד תומאס שלום, תומאס ילד ילד מוצלח, ילד מדהים, ילד גאון, ילד שלא יכול להצליח במסגרות פורמליות. אם רוצים שתומאס יפרוץ ויהיה אחד האנשים שיצליחו באנושות כולה, צריך להעביר אותו לבית הספר למחוננים ולקחת לו מורים פרטיים. הוא אומר, ומאותו היום אמא עטפה אותי, אמא הוסיפה לי מורים, והשאר היסטוריה, כך הוא אמר. הוא אמר, ואם כבר אנחנו מדברים, אני פה נמצא בבית שגידלו אותי, בבית שבו גדלתי, ואמא שלי הייתה אישה מסודרת, הוא פותח את השידה מגירה שלישית, פותח, מוציא משם מכתב, ובמכתב הוא קורא כך, להורי התלמיד תומאס שלום, ואז הוא מתחיל לבכות. הוא לא ידע אף פעם מה כתוב באמת. תומאס ילד עם לקות למידה. תומאס לא יוכל להצליח במסגרות הלימודים הרגילות. אני ממליץ להעביר אותו לבית ספר לחינוך מיוחד. כל יום שתומאס נמצא כאן, הוא פוגע בעצמו ופוגע בכל הסובבים אותו. לכן אבקש לא להביא אותו מחר, אלא למצוא לו מסגרת אחרת. אמא של תומאס לקחה את המכתב של המנהל זבובי, וקראה אותו באותיות של המנהלת דבורה. וכשדבורה קראה את המכתב, תומאס פרח, כי היה דבש ופרחים. וכשזבובון קרא את המכתב, תומאס נכשל. לכל אחד מאיתנו יש בחיים הרבה כשלים, הרבה תקרות זכוכית, הרבה דברים שמגבילים אותנו, שאנחנו רוצים לשבור את זה, תשמע, זה לא הולך. זה לא הולך לא בגלל שיש כשלים, לא בגלל שאתה מחושב ולא בגלל שעשו לך עין הרע. בגלל שבנית לעצמך תקרות זכוכית בדמיון שלך. ואני אסביר את זה קצת יותר. לקחו פעם כלב, ואת הכלב הזה שמו בתוך כלוב. כלב בתוך כלוב. ראיתם כלב בכלוב? ודאי. כלב בתוך כלוב ענק, בכלוב הזה הייתה מחיצה עם מעבר צר. את הרצפה של הכלוב חיברו לאלקטרודות. נתנו זץ אחד בצד אחד, והכלב חטף מכה ולא נעים כל כך, מיד הכלב עבר לצד השני. הוא חזרה, נתנו לו עוד מכה ושוב עובר לצד השני, שוב חוזר, שוב מקבל מכה,
כמו בערך בשנה הראשונה של הנישואים, אתה חוטף כף על אשתך, הולך לאכול אצל אמא עוד פעם, עד שאתה מתרגל שאין מה לעשות, שער בבית תכתוב כף. עכשיו תקשיב טוב. הכלב מגיע לצד השני, שלב ב' של הניסוי, התחילו לתת זצים, מכות חשמל בצד השני של הכלוב. ואז הכלב חוזר לצד הראשון, עוד מכה, עוד פעם, עוד מכה, עוד פעם. שלב שלישי של הניסוי, חשמלו את כל הרצפה של הכלוב. ואז הכלב, כשהוא חטף מכת חשמל, הוא שכב על הרצפה בחוסר אונים, והתחיל לילל. כי כל הרצפה מחושמלת. שלב רביעי של הניסוי, נתנו מכת חשמל רק בצד אחד של הכלוב. יודעים מה קרה ברגעים הבאים? הכלב שכב במקום לעבור לצד השני, אף על פי שלא כל הרצפה הייתה מחושמלת, אלא רק בנקודה אחת כמו בשלב א' של הניסוי, והכלב נשכב על הרצפה, שכב על הרצפה, והתחיל לילל בחוסר אונים. למרות שהוא יכל לשפר את מצבו ברגע אחד. מכאן למדו מושג בנפש האדם שנקרא חוסר אונים נרכש. חוסר אונים נרכש אומר פעם אחת הגשת הצעת עבודה, או נכשלת במבחן במתמטיקה, או ניסית להצליח באיזה סוגיה בגמרא, או כל שאיפה אנושית שרק תהיה לך, ונכשלת במספר פעמים, גם כשאתה גדל ויש לך הרבה יותר כוחות ממה שהיה לך לפני מספר שנים, ככל הנראה אתה תיכנע למציאות, ואתה תבין שאין לך דרך לצאת מהמצב שלך. לזה קוראים חוסר אונים נרכש. איך בן אדם יכול לצאת מהדבר הזה? איך בן אדם באמת יכול לצאת ממציאות? כי לכל אחד מאיתנו יש חסמים. איך בן אדם יכול לצאת? אני רוצה להגיד לכם את זה במשפט. אחד, היה בן אדם שהגיע פעם לספארי, ובספארי הוא הסתכל על הזברה. מכירים את זה שלא לך מחשבות טיפשיות כאלה שלא נעים לשתף אחרים? הוא התחיל לבעוט בזברה, הזכרתי שהיה אחד פעם מגיע לפאב ושב, איכשהו על הדלפק, מזמין בירה, מתחיל לשתות, כוס ראשונה, כוס שנייה בירה מהחבית, פתאום נוחת לו נשר על הדלפק. נשר. הוא אומר לו, בוא'נה, אח שלי. אני לא מאמין, אתה יודע שיש בירה על שמך? אז הנשר אמר לו, מה, יש בירה נחום? טוב, בקיצור, עכשיו תקשיב טוב. תקשיב טוב איזה דבר מדהים. תקשיב טוב איזה מדהים. בן אדם מגיע לספארי, מסתכל על זברה. הזברה מסתכלת עליו, והבן אדם מתחיל לחשוב. מעניין האם זברה היא יצור שחור עם פסים לבנים, או יצור לבן עם פסים שחורים. מה אתם אומרים? האם זברה זה יצור שחור עם פסים לבנים, או יצור לבן עם פסים שחורים? גם זה וגם זה. אי אפשר אחי, או שיש אשכנזי או שיש ספרדיה. לבן לבן זה לא נשמע טוב, זה לא חוקי גם. טוב. מה אתם אומרים? אני אגיד לכם מה הזברה ענתה, זה יישמע מעניין. הזברה באה והסתכלה עליו בעיניים ואמרה לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש אתה? מה אתה מסתכל עליי? אתה לא מתבייש? תגיד לי למה, מה אתה? אתה בן אדם רע עם רגעים שאתה טוב, אתה בן אדם טוב עם רגעים רעים, אתה בן אדם כעסן עם רגעים רגועים, אתה בן אדם רגוע עם נפילות של כעסים, האם אתה בן אדם שמח עם רגעים עצובים, אתה בן אדם עצוב עם רגעים שמחים, האם אתה בן אדם קמצן עם רגעים של ארג'יות, או בן אדם לארג' עם רגעים של קמצנות? הוא התבלבל, זה ממש לא נעים. ומה האמת? האמת שבכולנו יש פסים שחורים ויש פסים לבנים. שאלה אם אתה קורא את עצמך כמו זבוב, וקורא את עצמך כמו דבורה. זה הכל. היה פעם איזה תלמיד חכם חשוב שהבן שלו הגיע לבר מצווה, אז אמר לו, תקשיב טוב נשמה, לעולם לעולם יהיו לך, כמו בתוך כל אדם יש שתי עריות, יש שני עריות חזקים, אחד אריה טוב ואחד אריה רע, והעריות האלה נלחמים בכל הכוח, והם יאבקו כל החיים שלך בפנים. הילד נלחץ ואמר לו, אבא, ומי מהעריות ינצח? הוא אמר לו, אריה שאתה אכיל יותר. איך מאכילים את האריה? איך אני יכול להאכיל את עצמי? אני רוצה להצליח. לא רוצה שהשיחה הזאת תהיה איזה שיחה נחמדה, רוצה לצאת מפה, תשמע, אני רוצה לצאת בן אדם אחר, ילד אחר, אבא אחר, בעל אחר. איך אני עושה את הדבר הזה? תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם, ואני חושב שזה כן יכול לתת נקודת עידוד, אבל חשוב שנקשיב טוב.
אחד הילדים שלי רצה להתאמן במכון כושר. בישיבה בקריית ספר, רצה ללכת למכון כושר, לעבוד על המידות. טוב, נחמד, רוצה לעבוד על המידות, עבוד על המידות. אמרתי לו, טריפולטיים בשביל להוריד את הבטן, זה לא הולך במכון כושר, השיטה שלנו לאכול קוסקוס, סלק, מלא דברים משמינים, ואז הבטן יורדת עד הרצפה. ככה אבותיך עשו, תמשיך את המסורת. אמר לו, אבא, תשמע, אני רוצה, תהיה לי פה חצי חושן, קוביות, עניינים. אמרתי לו, זרום, אני זורם עם הדמיונות, תדע, זה לא יצליח אף פעם במשפחה, אבל לך תדע. יש לי איזה חבר, קנה טסלה, אמר, קניתי כלי לאשתי, מ-0 ל-100 ב3 שניות. יש לו ריר שהוא מדבר, מ-0 ל-100 ב3 שניות. אמר חבר שלי, אמר לו, טריפולטאי חמוד, אמר לו, עזוב אותך אח שלי, אני קניתי לאשתי כלי, מ-0 ל-160 בשנייה. אמר לו, די, מ-0 ל-160 בשנייה, מה קנית לה? הוא אמר, קניתי לה משקל. עכשיו תקשיב טוב, שים לב טוב. יום אחד הילד הגיע אליי ואמר לי, אבא, אני צריך אבקת חלבונים. עכשיו אני לא מכיר מחירים, אתה יודע, אומרים לך אבקת חלבונים, זה נשמע תמים. הייתי בטוח, זה כמו מרקים של כנור, נעים לגלות ההבדל, הרוטב 4.90, שיש מבצעים באושר, את מכירים? רוטב צלי, רוטב פטריות, כל מיני כאלה. הייתי בטוח אבקת חלבונים, לוקחים איזה אבקה, שמים, וזהו. אשתי חוזרת מהסופר הזה, אני רואה 1,400 שקל במקום 1,000, אני אומר לה, מה, אתה אמרת לילד אבקת חלבונים, לא? אמרתי לנו, מה, הוא אכל את כל הלול? מה נתת לו שם? היא אומרת, זה מה שזה עולה. הבנתי שהסתבכתי, הצעתי לילד חלופות, אמרתי לו שאבקת חלבון זה לא בריא, פתאום היה אכפת על הבריאות שלו, תשמע, אבקת חלבון זה לא בריא, יש בזה חומרים סרטנים, הוא אמר לי, אבל הסיגרות לא ירת לי, על זה אתה מעיר, יאללה, קמצן, תפסיק. אמרתי לו, לא קמצן, פשוט תקשיב, אתה רוצה להתחתן עם כלים חד פעמים באולם בבני ברק, שחרר, תקשיב טוב, אבל לא הבנו. קיצור, ואז מה הילדים עושים בדרך כלל? הולכים לאמא ועושים פרצוף של עצומים, מכירים את זה? ואז תיתן לילד, מסכן, יהיה לו משקעים. טוב, הבנתי שהסתבכתי, מה לעשות שילדים זה מין של ערפדים, שהם מזהים כסף דרך הסונר, והם לוקחים לך את כל מה שיש בכיסים בתוך 3 דקות. אמרתי, יאללה, בורא עולם, כפרת עוונות, אתה מחקת את השם שלך לשלום בית, אני אמחוק את האשראי. בסדר, מגיע שלב ב', יום אחד אשתי מתקשרת אליי מאושרת, אתה לא מאמין! איך שאני שומע, אני לא מאמין, אני מבין שאני צריך אמונה חזקה, כי בדרך כלל מתי זה קורה לנשים? בחנות בגדים שיצא חריגה, והיא משכנעת אותך שזה גם היה מבצע. אתה לא מאמין! אמרתי לה, מה, אבקת חלבונים ב-40 שקלים. אמרתי לה, תקשיבי, פרקי את כל המדף. מאוד מעט בין הזמנים, תקחי 40 חבילות, כל מה שיש על המדף, נמכור את זה מעבר לכביש ב-400, אנחנו בדוביי. היא לקחה כמה כאלה לקופה, איך שמגיעה לקופה, באה הקופאית עם המקודד, אומרת, זה 400 שקלים. אשתי אומרת לה, אבל כתוב 40 שקלים, היא אומרת, אז זה טעות. מה לדעתכם אשתי שילמה, 40 או 400? 40. כמה היא לקחה? לקחה 4, אבל כמה כל חבילה? 40 או 400? 400. יש חוק להגנת הצרכן שהולכים לפי המדבקה, וזה 40. עכשיו תארו לכם שאני בן אדם מטורף, ואני לוקח מקודד, בסדר? אני מגיע למושב חזון, עם מקודד, עומד בשער של היישוב, כל מי שנכנס אני מדביק עליו 9.90. לק, 9.90, 9.90, 9.90. אתה הולך ועל הגב שלך יש 9.90. האם אני אוכל לקנות את היישוב הזה לפי 9.90 כפול מספר האנשים? כאילו אם יושבים פה 60, 50 אנשים בבית הכנסת, או כמה שאלה 30, לא משנה. האם אתם שווים 3,000 שקלים, קניתי 30-40 עובדים? מה אתם אומרים, זה אפשרי או לא? כי אם זו אופציה אני הולך על זה. לא כדאי. יש למישהו תשובה אחרת? איך קוראים לך רבינו? כן? דוד מה? טוויטו. נו, מה אתם אומרים? לא. לא. יש מישהו שחושב אחרת? זה סביר. מה? זה סביר. קבל, אבל
אם אני אשים לך מדביקה של 9.90 ידידי, האם? הבנתי, כן, הבנתי, זה אתה חוזר לחלבונים. אני עברתי לבני אדם, אני רוצה לעשות דיל יותר טוב. אם אני שם עליך 9.90, יש מצב שאני קונה אותך? לא, נכון? תראה, על הילדים היינו שמים פחות, יותר משתלם למכור אותם מלהחזיק אותם, אבל זה עוד דיל. 9.90 אני לא יכול לקנות אף אחד. אני טוען שכן אפשר לקנות את כולנו ב-9.90 ואני אסביר לכם מה הכוונה. היום אנחנו חיים בדור שקבעו לנו איך נראה ילד טוב, איך נראה ילד פחות טוב, איך נראית אישה יפה ואיך לא. למשל היום יש לך מלא דפי אבחונים על כל ילד. כל היום מורים ויועצות עסוקים בלמלא טפסיאדה. האם הילד הוא ADHD, שזה היפר וקשב, האם הוא ADD הוא בועתי, האם הוא ODD, יש לו בעיית אימפולסיביות וסרבנות, ואז בתוך כל העסק הזה אתה שם את הילד שלך בטבלה. סבתא שלי עליה שלום, הפלתי, תחילה, כל בסדר. סבתא שלי עליה שלום גידלה את כולנו עם אבחון אחד שקראו לו כפרה עליך. גם אמא שלי המשיכה בעקבותיה שתיבדל לחיים ארוכים, כפרה עליך. היה ילד עם קוצים, היה ילד רגוע, ילד שיצא רואה חשבון, היה אחד נהיה אברך, אחד נהיה מכונאי או נגר, וכולם היו כפרה עליך. הורים ידעו שהתפקיד האמיתי שלהם להעניק חום ואהבה לילדים. מה הילד יבחר זה שלו, אבל מה אנחנו צריכים לעשות? לא לשים את הילד בטבלאות אקסל, הילדים גדלו יותר טוב. סבא שלי מעולם לא שם לב למשקל של סבתא שלי. למה? כי הייתה רק אחת בעולם, לא היה עוד 300 שקופצות באינסטגרם. נשים היום עושות בוטוקס בשפתיים, מזריקות, הולכות, רצות, משתגות, בשביל לראות כמו מישהי שמעולם לא נולדה עדיין, כי גם אותה דוגמנית שבשלט הוצבה באחת התוכנות גרפיקה המתקדמות, וכולנו יודעים היום שבעיה אתה יכול לעשות הכל. ואז העולם הולך בחוסר שביעות רצון, בתסכול מירבי, בגלל שהוא לא מגיע ליעד שבכלל מעולם אף בן אנוש לא הגיע אליו, בטח לא בכל המקצים. ואז בן אדם הולך עם סף תסכול גבוה ואומר, איפה טעיתי? והשאלה הבאה היא, מי אמר שטעית? מי אמר שטעית? אולי אתה סך הכל מייחס את עצמך למקום נמוך, לאיזה משאית השפעה. אולי אתה מרגיש שאתה סתם יצור שחור עם פסים לבנים, בגלל שהערכה עצמית שלך שואפת לאפס. אולי כי שמעת 148,000 הערות בחיים שלך והחלטת שכולם קשורות אליך. אולי זה הזמן שלך להתקדם בחיים. אני ברשותכם רוצה לסיים עם מעשה. עם זה לסיים, ותראו כמה הדבר הזה הוא נכון, וכמה כל אחד צריך לצאת מפה עם משהו ביד. עם המעשה הזה אני מסיים, ורוצה לתת לכם זמן לשאלות קצת. היה בן אדם שקיבל בתחילת החיים שלו, כשהוא נולד, הוא קיבל 2 קופסאות מאלוקים. קופסה אחת לרגעים היפים, וקופסה אחת לרגעים הפחות טובים. הוא לוקח את 2 הקופסאות, והולך איתה מצד לצד, וכל החיים הוא שם את הרגעים היפים בקופסה של הרגעים היפים, הרגעים של הסבל בקופסה של הסבל. עד כאן בסדר? מצוין. איפה הוא שם את הניסויים אגב? לא משנה. שיר את זה ככה. ואז, בשלב מסוים, החיים שלו עוברים והוא מגיע לסיום מסלול, ואלוקים אומר לו, בני היקר, תפתח את הקופסה. איזה קודם? הוא אומר לו של הרגעים היפים. הוא פותח את הקופסה של הרגעים היפים, וכל הרגעים היפים מתחילים לצאת, אחד אחרי השני, במנגינה. אתה יודע מה זה לקבל יום מרוכז של כל השמחות שלך? זה גן עדן. כשזה מסתיים כמו רגע, אלוקים אומר לו, פתח את הרגעים של הסבל, של השכול, של הצער, ושם הבן אדם הזה מתפרק. אומר אלוקים, בבקשה, אל תעשה לי את זה. אני לא יעמוד בזה, זה מאוד מאוד קשה. תעשה לי טובה אלוקים, אבא, ותר לי. הוא אומר לו, אני לא מוותר לך, תפתח את הקופסה. האדם פותח את הקופסה, וכשהוא פותח את הקופסה, הוא רואה שהיא ריקה. הוא מבין שהוא לא שמר טוב על הקופסה. הוא מבין שהאלוקים עלול לחשוד בו במעילה. הוא מתחיל להתחנן ואומר, אבא שבשמיים, אני נורא מצטער, אני השתדלתי לשמור טוב. ואז הוא רואה שבתחתית של הקופסה יש חור.
כנראה קורוזיה. הוא אומר, אלוקים, אני מבטיח לך, אני לא ראיתי את זה. ואלוקים צוחק ואומר לו, בני היקר, תירגע. כשנתתי לך את הקופסאות, נתתי לך 2 קופסאות, אחת עם חור ואחת בלי חור. זאתי שבלי החור היא נועדה לרגעים היפים. הרגעים של הסבל, של ההערות, של הביקורות, של הפגיעות, נתתי לך בעבור זה קופסה עם חור. רציתי שאת הרגעים הפחות יפים תשחרר, ואת הרגעים היפים שמקדמים אותך תשמור איתך. אבל אתה יודע מה הבעיה? שהעולם הופכים. את הרגעים היפים אנחנו שמים בקופסה עם החור, ואת הרגעים הפחות יפים שמים בקופסה שלא יכולים לשחרר ממנה שום דבר. כל ילד שומע הערות, כל אדם שומע ביקורות. אז איך יכול להיות שיש אחד שעם חרדות ופחדים ולא מצליח, ואחד שהופך להיות מנהיגותי, סמכותי ופורץ גבולות? התשובה היא שימוש נכון בקופסאות. אם אתה מפתח ראייה של דבורה, החיים שלך יהיו דבש ופרחים. אם אתה מסתכל על העולם כמו זבוב, לא משנה מה יהיה, תמיד יהיה לך תסמונת המן הרשע של כל זה אינו שווה לי. תזכור תמיד, זוכר את הקופסאות עם הברקוד, אני יכול לקנות את היישוב ב-9.90? לא, אני טוען שכן. למה? כי הנדסו לנו תודעה ואנחנו חושבים מי מוצלח ומי לא. הפרסומות, המדיה, כל מה שרץ נתן לנו לקבוע איך נראה אדם יפה, איך נראית אישה יפה, איך נראית אישה מוצלחת ומה המדדים להיות בעל טוב. כמה תואר, כמה כסף ועל איזה רכב הוא נוסע. אלוקים נתן לנו טביעת אצבע. והטביעת האצבע הזאת היא מספר קטלוגי בלעדי רק לך. היום שבו נולדת זה היום שבו אלוקים החליט שהעולם לא יכול להתקיים בלעדיך. חשבת פעם כמה אתה מיוחד? כשאמרת מודה אני לפניך מלך חי וקיים, חשבת פעם מי זה אני? חשבת שאלוקים נתן לך טביעת אצבע שאיתה רק אתה יכול לפתוח את כל השערים? האם אתה מאמין ביכולות שלך? אתה מעריך את היכולות שלך? האם אתה אוהב את עצמך? יש כלל, כזו משוואה שאומרת, ידיעה מולידה אהבה והאהבה מולידה שמחה. ידיעה מולידה אהבה והאהבה מולידה שמחה. אם אני יודע לשחק כדורגל, אני אוהב ללכת למגרש ואני אשמח לשחק. ואם אני לא יודע כדורגל, אני לא אוהב ואני לא אשמח. היום רוב העולם סובל משנאה עצמית. למה? כי האדם לא מכיר בערך של עצמו, הוא לא יודע, הוא לא מחובר לעצמו. אז הוא לא אוהב את עצמו ואין לו שמחה בעצמו. ביום שבן אדם יכיר את המעלות שבו, יכיר את הטביעת אצבע הייחודית שלו, יסתכל על עצמו כיצור לבן עם פסים שחורים ולא להפך חס ושלום, יקרא את המכתבים ואת ההערות ואת הביקורות לא כמו המנהל זבובי, כמו המורה דבורי, אז אתה תראה שהחיים שלך משתנים, לא בגלל שנעשה כאן שינוי מהותי במציאות, כי בסוף האלוקים קובע את המצב ואתה יכול לקבוע רק את מצב הרוח, זה פשוט לא עניין של מציאות, זה עניין של הסתכלות, האם אתה משאית אשפה או רכב שרד, זה בידיים שלך. כשסיימתי את השיחה לאסירים, זה היה בערך חצי שעה, כמעט 40 דקות ברצף, הנהלת הכלא הייתה בשוק, הם היו קשובים מאוד, ומאנשים קרים שלא רצו ללחוץ ליד כשנכנסתי בצורה אגרסיבית כזאת, כולם ניגשו לחבק אותי וביקשו שאני אשוב שוב, משם הריצו אותי בצורה ספונטנית לעוד אגף, יותר קשה וגם שם זה חזר על עצמו, הקשבה ופתאום האור פנים, מסתבר שלכל אחד יש 2 אריות, אריה טוב ואריה רע, אריה שנצח זה אריה שתאכיל יותר, אבל לא מאכילים אותו באוכל, כשאתה נותן אמון, כשאתה נותן ביקורת טובה, כשאתה נותן לעצמך מילה טובה, כשאתה מסתכל על עצמך מהצד ואומר לעצמך, תשמע אתה גדול, אתה תצליח, אתה האבא הכי טוב בעולם, לכל אחד יש מה להשתפר, אבל אם לא הייתי האבא הטוב ביותר בעולם בעבור הילדים שלי, כנראה שאלוקים לא היה מפקיד אותם בידיים שלי, אז אני אשפר מה שצריך, אבל להרגיש שאני שבר כלי, להרגיש שאני משאית אשפה, זה לא מודה אני, מודה, אחרי זה אני, מודה אני לפניך, יש מודה זה אני, למה צריך אני, לפניך זה אלוקים אנחנו יודעים, אני אומר לאן אתה משייך את עצמך, יצור שחור פסים לבנים, יצור לבן פסים שחורים, איך אתה בוחר להסתכל על החיים שלך, אם אתה בוחר לענות לעצמך על התשובות הנכונות בשאלה הזאת, בשאלון הזה, כמו שהסברנו עכשיו, הרי ששיפרת את כל זווית הראייה, הפכת מזבוב מסכן מלא בתסכולים, לדבורה נפלאה שכל היום במטס של דבש ופרחים. יעזרנו השם על דבר כבוד שמו בעזרת השם. יש שאלות למישהו? אין שאלות, ברוך השם. קודם כל, כן טוב. לפעמים
כשאנחנו מדברים עם נערים, ונוער, ילדים, אנחנו רוצים לקרב אותם ולהביא אותם לשיעורי תורה, או ללמוד איתם וצריך לחזק, ומוצאים הרבה פעמים שההנאות של העולם הזה, אם זה ללכת לביתר או לקניון ועל זו הדרך, זה מושך הרבה יותר מאשר השעמום במרכאות של השיעור, הלימוד או התפילה. איך אפשר קצת להתעלות על זה ב-2026, שזה בעצם להילחם כאילו עם קפצונים או טנקים? שאלה טובה, איך אפשר היום לגרום לילד לאהוב ללכת לשיעור תורה אל מול כל הפיתויים שיש לו? וגם מבוגרים. אז אני אענה על זה, אני אענה ויגיד ככה, שים לב טוב, קודם כל ודאי שצריך לעשות טריגרים יותר טובים בשיעורים, זאת אומרת אצלי בישיבה עשיתי משחקייה ב2 מיליון שקלים השקעה, עם סנוקר, עם מוקי אוויר, עם סוני פלייסטיישן הכי מתקדם שיש. אני לא נלחם בסנוקר, אני לא הולך להילחם בזה, אני נותן להם אופציה יותר טובה, תבואו תשחקו, אם תרצו רבע שעה שיעור, בדרך כלל הרבע שעה שיעור גדל הרבה יותר. דבר נוסף, דווקא בגלל הצעצוע של העולם, דווקא בגלל שבן אדם כבר בגיל מאוד צעיר חווה הכל ומבין של מה לחפש כאן, אתה רואה שתנועת התשובה הולכת וגדלה. היה פעם איזו קבוצה של גנבים, צעצוע, שאולי אני אתחיל מההתחלה, הייתה שביתת עירייה בבני ברק לפני 35 שנים. עכשיו אם בעיר רגילה זורקים שקית אשפה ביום, בבני ברק כל משפחה היא משפחה ברוכת ילדים, וכל אמא שואפת להיות M16, נכון? אישה בהיריון עם 3 זה M פי 3 שם, נכון? זה מעיקרה. אז בקיצור הצטברו 3 שבועות, לא היה פינוי אשפה, ולא זרקו אשפה לרחובות, בהוראת הרב זילברשטיין, שמו את זה בשקיות שחורות, שקית, הפכו שקית, עוד שקית, קשור. עד כאן בסדר? יש משפחה שם עם 16 ילדים, מתוכם 9 נשואים, וכולם אוכלים אצל האמא. אתה מבין כמה שקיות הצטברו שם? ערימות. טוב, כעבור 3 שבועות, הבחור היה בעל תשובה, מקבל טלפון מחבר שלו מרמת גן, אומר, מה שמעתי יש שביתה אצלכם? אומר לו, כן. מה שמעתי הרב שלכם? אמר לו לזרוק. אמר לו, כן, מה אתה עושה? אמר לו, מה אני עושה? אין מקום בבית. ככה בית קטן, הכל שקיות אשפה. אמר לו, בוא, נזרוק את זה ברמת גן. אמר לו, מה פתאום, זה גזל. אמר, טוב, בוא, יש לי מסעית, לפחות שיהיה לך שבת כיף, נשים את זה במסעית, תגיד לי מה לעשות עם זה. אמר לו, יאללה. הגיע לפני שבת, הילדים עושים שרשרת, מורידים את כל השקיות, הבן אדם ההוא היה גם שומר שבת, טס עם המסעית, מגיע 20 דקות לפני שבת הביתה, פותח את הקבינה האחורית שלו לאורח, אתה יודע מה זה שם, עם הצחנה, סוגר את זה עם איזה חוט ניילון של הביצים, ככה שיהיה קצת פתוח, ליל שבת 12 בלילה, עובר שם איזה גנב צעצוע, אומר לכם, מצאתי מכה, מסעית של תכשיטים ומותגים, חונה פה ושכחו את הקבינה, מלאה בסחורה, מגיעים עם נגרר, מעמיסים את הכל, טסים לדרום, בדרך הם רבים, האם חצי חצי או שליש ושתי שליש, הגיעו, טוב מי יפתח את השקיות, אמרו לו בכבוד, אתה מצאת את הראשון, הוא פותח שקית, רואה עוד שקית, הופך אותה, אתה יודע מה זה 3 שבועות שקית של דוסים עם צ'ון, עם טיטולים, זה איראנים, אם הם חושבים, הם לא צריכים להשאיר אורניום, איך שהוא פותח, הבן אדם, אתה מכיר את זה שאתה לא אוהב להודות בטעויות, אומר חבר'ה זה כנראה יש פה חומר, צריך לחפש בפנים, הם שפשפו את השקיות בידיים, שקית אחרי שקית, כי הם בטוחים שלא יכול להיות שיש שקיות אשפה ברכב של מותגים, מי יחשוב? זה התפרסם הסיפור הזה בבית חולים סורוקה, הם קיבלו פריחות, זה לא מה שאנחנו גם אומרים, אותו מעשה אמיתי בסליחות, שוטטנו ב4 פינות תרופה, לא מצאנו, נער היום בגיל 9 יודע כבר כל מה שקורה, שפשף את כל הזבל, ואז הוא מבין, שוטטנו ב4 פינות, פעם זה ב4 פינות, היה מהבית אתה ב4 פינות, תרופה לא מצאנו, ואם אתה נותן את זה במינון הנכון, בשמחה הנכונה, עם היחס הנכון, מבלי להעמיס, עם הרבה חום ואהבה, תזכור, המסך יכול לתת סרטים, הוא לא יכול לתת חמימות, אתה יכול לתת גם אמת, גם פנימיות וגם חמימות, אם אתה תאמין במוצר שלך, יהיה לך קל לשווק אותו, וכמובן תחשוב מה השוק רוצה לשמוע, ובהתאם לזה תנסה לקדם את זה. טוב, קודם כל היה לי כיף לבוא למושב חזון, זכות גדולה לבוא לכאן, ברוך השם, מנתניה לא האמנתי שאי פעם אני אבוא עד חזון להעביר שיעור ויחזור באותו הלילה, אבל ברוך השם, כנראה שכל פעם אלוקים נותן לנו עוד טיפה אתגרים. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, ושנתבשר כולנו בבשורות טובות.